אנחנו מדברים על סקרפאנק? נכון. רגע, דפנה ארד, נכון? סקרא. סקרא, מה זה? בוא לציבור. טוב, אנחנו עושים יותר פאנק רוק, שזה כמו פאנק, כמו שאתם רואים פאנקיסטים, כמוך. כמו איקן. ואנחנו שלבנו את זה עם סקה, שזה מה שהיה לפני הרגעי. ולא אנחנו שלבנו את זה לרגעי. סקה זה מין רגעי מהיר כזה. זה לא משהו. זה כמו אסתה של רגעי. נכון. זה החסידי של הרגעי. זה הכי מהיר שאפשר. וזה נורא רועש, והורים לא אוהבים את זה. הורים, תמונות קשות. אבא שלך רוקד את זה? מגניב. ואתם כבר קיימים 6 שנים. נכון. ומופיעים ברחבי... תבל. תבל, ותל אביב אפילו. לא, אנחנו מופיעים בכל הארץ, בפסטיבלים של פאנק ובמועדונים מצחינים כאלה ואחרים. קטנים, גדולים, קטנים. זה שקוראים לכם ביר שבע, זה אומר שבאתם מבאר שבע? אנחנו באר שבעים כמעט כולנו. הבסיס החדש שלנו... לא מבאר שבע. אבל כעיקרון אנחנו באר שבעים. אבל זה גם בגלל שאנחנו אוהבים לשתות בירה. בגלל זה הביר שבע, זה הבירה השביעית, אתם מתחילים להלחין מהבירה השביעית. למרות ששבע בירות זה יותר מדי. האמת, כן. יש לנו גם שיר אחר. אם שותים, לא מנגנים, סתם. רציתי לשאול לגבי השיר הראשון היה הרדיו לא חבר, זה השיר הכי מוכר שלכם. נכון. שהקליפ שלו שודר ושודר ושודר, אבל השיר לא ממש הושמע, כי הרדיו לא יודע לשחוק כל כך על עצמו. וגם לא שלחנו סינגלים לשום מקום. לא שלחתם? אה, בכלל לא? לא, אמרנו. ויתרתם עליהם. למה? למה זה טוב? טוב, בואי תשאיר לנו שיר מתוך האלבום החדש שאוטוטו יוצא. יוצא תוך כ-3 חודשים בקיץ. איפה לחפש טוב? תחפשו טוב. לחפש טוב, באיזה חנות, בחנות המאוד מובחרות. אולי, תמצאו אולי באינטרנט גם. יאללה, בכיף, באינטרנט, ביר שבע, כמו בירה, כמו שבע בירות. נכון. ששנינו שמענו מוזיקה היא לקחה אותו בשקט למטבח לסליחה שמה נזכרתי רוצה קר ושתיקה אמא שלי בריקוד אל החדר נכנסה הפאנק מת לא נורא הפאנק מת לא נורא הפאנק מת לא נורא ובכיתי כמו נקבה אמא שלי רצחה את הפאנק ואין לו כבועה בתימה כי הוא לא יהודי ולא עצמי הוא משהו מהתחורה עכשיו משמע לפני כל חזרה אמא שלי רצחה את הפאנק אמא שלי רצחה את הפאנק Thank you.
אפשר להגיד מגניבים? איזה יופי, וזה עוד בבוקר, וזה עוד בבוקר, תארו לעצמכם איך זה נראה בהופעה, בערב. אי אפשר להיות אדיש לקצב הזה, וזה היה סבבה לחלוטין. ועכשיו אנחנו נאמר שירה, פליקס, בוקר טוב. בוקר טוב.